אני אתחיל רק בעל פה, מה שירון אמר, זה ההתבוננות של הסורי על המרוקאים, זה בדיוק, בדיוק, בדיוק נושא ההרצאה שלי. רגע. אוקיי. אז לפני שאני מתחיל על איך הסורי הסתכל על הצפון אפריקאי, ופעם אחרונה שהם היו צפונים, זה שהם היו באפריקה, יש פה קטע אלמותי, מיתולוגי, של התרבות הישראלית שאני חייב להראות. רגע, מה עם הווליום שלי? רואים? מישה! וודקה! וודקה! בורקה! בורדיקה! ארץ ישראל זישקה! אוי, פה בארץ חמדת אבות! תתגשמנה כל התקווה! היי! בוא נחיה ופודי! احمد شوف مين هذا اليهود اللي عندي البابور اللي جابهم Ладек, ятек, хоч тутай. Ах, єстеш ми в Ерец Ісраїл. Вунзерланд, Ерец Ісраїл, ай. Ах, Литво, отчизно моя, єстеш як здоров'є. Ах, Ладек, Ладек, Ерец Ісраїл. Ну, Гриша, єще пшеще, єще пшеще. На. Гефилте фишим сукар. Эх, чёрт твою холера. Эх, и на алдин бобор или чабу. Марьёма! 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 Эрец Исраэль! Эрец Акодеш! Марьёма, баруха тану на Элохену, шехияну, и кима мигану, на землю. ברוך אתה מקבץ ישראל מחזר מהתורג מתגל המסחול המסחר הוא מקבץ ישראל של מלוכזר ברוך אתה זה בדע בארץ הקודש אוי מריום מריום ארץ הקודש ארץ הקודש No, Vladek, co ty mówisz? Ja nie mogę ma woda być co raka za ty. No, achsza w Parii wszar jela lechet pryszumakom. Male reach szel zchuk. Wyszum. Wy pelafel. Wy chilbe. Wy kolminę cholera. Ja nie mogę ma woda być co raka za ty. Nici! Nici, wo bist du, kanda, Nici! Papa! Ich bin doch da, Papa! Ach, Peppi, das ist doch Eretz Israel, Shalom und Palästina. Eretz Israel, unsere Papi. Wo ist der Professor Aberbuch? Oui, Professor Salzburg. Und wer ist der Doktor Salzburg? Doktor Aberbuch. Also Doktor Aberbuch. Dankeschön, Shabanu Baaretz. Papi? Ja? Sie Palästina? Ja. Aber sie hat Kohl, Papa. Und auch nun Averiach, Aschmama, du Dummkopf. Dritter Jäckes. Dankeschön, bitteschön, bitteschön, dankeschön. Sie Doktor, Sie Professor. Und Sie in Andin Babore Le Djabum. Jäcke Potz. Dankeschön, bitteschön. Fritzi, Wemritzia. Zakli, Zozo, Albert, Nusoa, Israel. Ah, Mathaf Skamper. Ah, Akshav, c'est Medina Shelano. Ah, c'est Degil Shelano. Moussa Tarotse Shelano. Ah, Zozo, Zakli, viens ici. Nusoa, Israel. Eh, ça... Non, Fritzi, was sagst du denn? Marokkaner. עכשיו יהיה סקנדלים וסקנדלים כל יום. כאינה תרבות, כאינה נימוס. הנה אל דין בבור אלי ג'אבום. תשביר.
Джугашвили! Шнот ה-70 עלייה גרוזיני! זבדשвили! אוח, אנחנו בישראל! אוח, אין כגב! אין כבד! אוח, היות יוגב! הכל ולבן! בוברת חמדת אבות! תתגשם! תפסיקו עם השירה הזאת! אתם חושבים שאם תשירו תקבלו פה טלוויזיה בלי מכס? Regarde, grand-père. Regarde les Grouziers. Et les collés, les polim chadassim et Roussia. 56. Etah. Savi kablou, mispar lavan. Sikoun le zougot tiré. Mossatara kroce. Nakhnu poi kamnu a Medina, nakhnu savalnu, atem lo mitbaishim, atem. Adin babori le zabko. Baishu. טוב, זה עוד ממשיך וממשיך. שני הכוכבים כבר נמצאים בעולמות אחרים. ואני באמת אנסה קצת לסתור את מה שנראה פה ההיררכיה בקליפ הזה, שאומרת, תשמעו, יש כאן היררכיה, אבל ההיררכיה היא על פי זמן ההגעה לארץ. כל אחד מסתכל על מי שמגיע אחריו בזמן אחר. אז אני אנסה להגיד שזה טיפה יותר מורכב, אני אנסה לרוץ מהר על השלבים המוקדמים. למעשה, הפער הדתי מתחיל עם ראשית הנאורות. באה מודרנה, העולם משתנה, הוא משתנה במערב אירופה, לאט לאט זה מחלחל גם למרכז אירופה, זה מגיע לכל מקום בעולם, שינויים בפוליטיקה, שינויים בכלכלה, שינויים בטכנולוגיה. אני יודע שהיה פה יום אחד על חסידות, בחסידות יש ביטוי, לט אתר פנוי מיני. ואני תמיד אומר שבכל מה שקשור להתפשטות הקולוניאליזם האירופאי, יש לנו לט אתר פנוי מיני. כלומר, האירופה הייתה כל כך חזקה שכל מקום בעולם, או שהוא נכבש על ידי אירופאים, או שהתיישבו בו אירופאים ששחררו את עצמם מהאם האירופה, דרום אמריקה, צפון אמריקה, או שהוא היה עצמאית פורמלית, ירון הזכיר את האימפריה העותמנית, אבל בעצם הוא לא יכל היה לנקוף אצבע בלי אישור של מעצמה אירופאית זו או אחר, שליטה מוחלטת צבאית, וכמובן שאנשים אומרים, רגע, רגע, אם הם מנצחים בכל שדה קרב, אם הם מצליחים לשלוט, אולי משהו אצלנו לא בסדר. ברנרד לואיס, המזרחן הידוע, כתב על האימפריה העותמנית ספר שנקרא מה השתבש. העותמנים אומרים, עד לפני רגע כבשנו את כל העולם, עכשיו אנחנו נופלים כל הזמן, מה לא בסדר? ומה שהם אומרים, אנחנו צריכים לאמץ אצלנו את הערכים האירופאים. ומתפתחת תפיסת עולם, גם אצל הנשלטים וגם אצל השולטים, שיש היררכיה מאוד ברורה בעולם. מי שאירופאי למעלה, מי שלא אירופאי הוא יליד, האדם הלבן צריך לשלוט, גם כי הוא צריך את הכסף, אבל גם יש לו איזו הצדקה מוסרית, הוא מביא את האור, זה אולו של האדם הלבן, white man burden, הוא צריך להביא את האור, אז יש לנו תמיד מגלי ארצות, כולם יודעים מי האדם הראשון שהגיע לפסגת האברסט, הילרי מניו זילנד. גלה לכם סוד, היו שם שתיים, מישהו סחב לו את הבקבוקים, השרפה הנפאלי, איך קוראים לו? לא מעניין אותנו, נכון? זה לא מעניין אותנו, אנחנו לא סופרים אותם, כי רק הילרי מניו זילנד הגיע לפסגת האברסט. ההיררכיה הזאת היא מאוד ברורה, לא קשורה בכלל ליהודים, ובכל מקום שבהם יש אירופאים וילידים זה ליד זה, אז יש היררכיה מאוד ברורה. הילידים יודעים בדיוק, לא משנה שהאירופאי יכול להיות באירופה תחתית המדרגה. רוב המתיישבים הצרפתים באלג'יריה היו ממלטה, אנשים שבצרפת לא ספרו אותם בכלל, אבל מרגע שהם הגיעו לאלג'יריה, הם אירופאים, והם מעל כל מוסלמי הכי עשיר והכי משכיל שלא יהיה באלג'יריה. וזה היה כל כך משכנע עוצמתה של תרבות המערב, שגם, שנקרא בני המזרח, וזאת הכללה, הכירו בעליונותה. אני מביא פה ספרות, אבל לא ספרות מחקרית, בכל זאת ספרות, הנסיך הקטן, אנטואן דה סנט אקזופרי, מדבר על איך גילו את הכוכב של הנסיך הקטן, והוא מספר שהיה אסטרונום, הוא קורא לזה תוכן. התוכן הטורקי הופיע בוועידה בינלאומית לאסטרונומיה והוכיח את דבר תגליתו באותות ובמופנים. אך איש לא האמין לו בגלל לבושו המוזר. אוקיי? ואז למזלה של הכוכבית B612 כאן בטורקיה מושל תקיף, הוא מתייחס לאט הטורק, שפקד על פני עמו להמיר את בגדיהם בלבוש אירופאי, והפעם הופיע בחליפה אירופאית אדורה מאוד והכל קיבלו את דעתו. אז אפשר להגיד, טוב, זה לא מקור מחקרי, אבל הוא בהחלט מייצג את רוחה של התקופה.
גם היהודים חיים בתקופה הזאת של המעבר, וקצת ירון הזכיר את זה, אנחנו רואים פה יש לנו יהודים שהם לצורך העניין ילידים לגמרי, אבל יש לנו יהודים שרואים פה משפחה עיראקית סוחרת בהודו, שבה האבא עוד לבוש בלבוש עיראקי מסורתי, והבנים כבר ככה, והנכד הוא בכלל על הבריטי. המשפחה הזאת למטה מקונסטנטין באלג'יריה, האיש הזה שמחזיק את התינוק, בן דוד של סבא רבא שלי, אפשר לראות פה בתמונה את השתנות בקרב שלוש דורות. יש את המוהל עדיין עם הלבוש המסורתי, יש אנשים שעם חצי כתורבן מסורתי וזה, ויש את אנשים לגמרי עם החליפות המודרניות, זה צפון אפריקה, צפונים כמו שאמרת ירון, הם בהחלט לא מרגישים שום תחיתות מהחלבים, בשום שלב. והתהליך הזה הוא תהליך שעובר על ידים גם הם, במקומות שאליהם הגיעה תרבות המערב, מקבלים את עוצמתה, ונמצאים באיזשהו מקום בתהליך הזה, שאולי בושים, או שאולי אומרים, אנחנו צריכים לאמץ לעצמנו את הערכים המערבים, בוודאי את הלבוש המערבי. והזכיר ירון את אליאנס, יש פה סוכנות חזקה מאוד, שכמו שאמר, מלמדת, הצרפתית שחצרה שיפור, מלמדת לנו, נוזנסטח לגולווה. לא, אבות, לא נופר לגולווה, נוזנסטח. כאילו, אבות אבותינו, הגלים, אבל היא בהחלט סוכנות של תרבות המערב, עוד לפני הגעה לישראל, עוד לפני מדינת ישראל, ברוב ארצות האסלאם, למעט תימן, למעט הרי האטלס, שוב, לא לגמרי, למעט בקורדיסטן, רוב היהודים בארצות האסלאם נפגשים עם תרבות המערב, הם לא צריכים את הבן גוריון מפלונסק שיגיד להם מה זה מערב. ואז מתפתחת בעצם, אנחנו רוצים שוב בהכללה לתאר איזה מציאות מתפתחת בעם היהודי, אני קורא לזה הסדר הקולוניאלי. למעשה זה קשור לא רק לעם היהודי, זה אפילו לפני כן, אנחנו מכירים את הגרמנים, ואנחנו יודעים שהגרמנים, לא כולם, לא אהבו יהודים. אבל הם לא אמרו שהם לא אוהבים יהודים, הם אמרו שהם לא אוהבים, את מי הם לא אוהבים? שמים. לכן מי שלא אוהב אותם נקרא אנטישמי. מה קרה? בדיוק הייתם בשבת בבית כנסת, קראו פרשת נוח, נזכרתם בשם חם ויפת? מאיפה פתאום יצא השמים הזה ליהודים? ההדגשה של השמיות קשורה לזה שבא להגיד היהודים הם לא מפה, היהודים הם מהמזרח, ולכן הם שמים. אבל כמובן שהשמים האלה לא ראו את עצמם כשמים, הם ראו את עצמם כגרמנים בני דת משה. אנחנו גרמנים, מה אתם בכלל מסתכלים עלינו בצורה של אנשי המזרח? אנחנו לגמרי כמוכם. אתם יודעים מי לא שייך לפה? היהודים המזרחים, או כמו שאומרים בגרמנית, האוסטיודן, אוקיי? הם מזרחים, הם לא שייכים אלינו. כמובן שאפשר, יש לי פה איזה ציטוט, אני אספיק, כפופים, מדוכדכים, חיים בזוהמה, כיצד הם גוררים את רגליהם בתהליכתם? אין פלא שכולם חושבים אותם לאזיאטים. הוא מדבר על פולנים, לא על מישהו אחר. כמה זמן עוד יסבלו האירופאים ערימת אסיאטים כזאת בתוכם? אגב, זה סבא שלי. הם לא אוסטיודן, הם מהמבורג, אוקיי? אבל, כן, זאת התפיסה שלהם על האוסטיודן. עכשיו, האוסטיודן כמובן לא רואים את עצמם כ... אוסטיודן, האוסטיודן הם יהודי מזרח אירופה. מי לא שייך לסולם הזה? מי נמצא למטה? מי שהיו אוסטיודן יקראו במדינת ישראל מזרחים, לא, סליחה, לפני כן הרומנים, שכחתי, הכנסתי אותם בכותרת, הייתי חייב להכניס אותם פה, הרומנים נקראו הרבה פעמים הפרנקים של האשכנזים, היה להם מקום של כבוד, גם פה ציטוט שאני מאוד אוהב, גולדה מאיר באחת מישיבות המוסד לתאום, 1950 בארץ, מספר, כן, אני מדבר את באר שבע, יש הרבה עולים, יש עבודה, 12,000 תושבים, אבל מה כולם עיראקים? לכן, כשמגיעת אוניית עולים מרומניה, מחלקים את החומר האנושי, ושולחים קצת רומנים הנה וקצת רומנים שם, אז יושב ראש הסוכנות אומר לה, רומנים? רומנים זה תרבות? ואומרת לו גולדה מאיר, יש ביניהם גם אנשים הגונים? וצריך להשביח, להשבחת ריכוזי עולים. כן, כשמה שיש לנו זה רומנים, כשכל מה שיש שם זה עיראקים, אז גם רומנים זה תרבות, אוקיי? וגם הרומנים בעצם מקבלים אפגרייד, להיות בעצם סוג של האליטה האשכנזית. שוב, במקורות מסוימים יזכירו להם שהם לא, אבל אם מגיעים שם מזרחים, אז הם יזכרו מאוד שהם כן, תכף אנחנו נראה עוד דוגמה. וכמובן הרומנים צריכים, ראיתם, האסקופה הנדרסת, זה ביטוי של חנוך לוין, שכל אסקופה נדרסת צריכה שיהיה לה אסקופה נדרסת שהיא תדרוס אותה. הרומנים צריכים
למזרח מישהו אחר, וכאן הם ממזרחים את המזרחים, ביטוי שנולד בארץ. אבל כמובן שהמזרחים לא רואים את עצמם כמזרחים, הם שואלים מרוקאים איפה אתה? דרום שרפה, שתי אצבעות על המפה, נכון? וגם הם רואים את עצמם כשייכים לתרבות אירופה. עכשיו זה גם לא לגמרי מופרך, אחרי כל כך הרבה שנים של עליין, של חינוך אירופאי, ודאי שהיו מקומות, למשל אני לוקח את אלג'יריה, לא דוגמה טובה כי לא הגיעו לארץ, אבל היו מקומות שיהודי צפון אפריקה היו בעלי השכלה אירופאית נרחבת יותר מיהודי מזרח אירופה. אבל באיזשהו מקום הם מגיעים לארץ, אם תרצו, עם תעודת בוגר עליאנס, ובארץ אומרים להם, אתם מקזבלנקה? מתוניס? אנחנו לא מסתכלים על התעודה שלכם בכלל, היא לא שווה כלום. לכו תמירו את זה, לא יודע, תהיו פועלים בסדום, אנחנו לא מסתכלים על התעודה שלכם, לא שווה לנו כלום. ואומרים, המזרחים לצורך העניין, אנחנו אבילואה, אנחנו מקודמים, אנחנו מחונכים, אתם יודעים, מה שאתם אומרים זה נכון, אבל לא עלינו. על מי זה נכון? רגע, הייתי חייב להביא פה עוד איזה ציטוט, טוב, אני אבטר על הציטוט הזה, שלוחים. או בעירה קורדים, עכשיו כולם יגידו, מה שלוחים? מה זה שלוחים? בדרך כלל רוב האנשים אומרים, אחד זרוק וזה, לא נכון. אל שלוח זה שם של שבט, הברברים, התושבים הקדומים של צפון אפריקה, שגרו בערי האטלס, דיברו שפה אחרת, הם היו אמנם מוסלמים רובם, אבל הם דיברו שפה אחרת, ברברית, השבט הגדול ביותר מתוכם נקרא אל שלוח, והיהודים שחיו בקרבם נקראו שלוחים, או שם מדפה יהודי ערי האטלס, והם... החשיפה שלהם לתרבות המערב הייתה הרבה יותר מוגבלת מהחשיפה של יהודי הערים הגדולות. והיחסים של יהודים בערים הגדולות אל השלוחים מאוד דומה ליחסים של היקים לאוסט-יודן, ושל האוסט-יודן למזרחים, ולרומנים, וכל אחד בעצם צריך לדרוך על מישהו אחר, והם גם כן מחפשים, כן, ועכשיו, והזכרתי קורדים, כי מי שיקרא על מה חושבים יהודי בגדד ובסרה על הקורדים, יראה בדיוק את אותם טקסטים. אני שוב ילך לספרות, אלי אמיר, ספר מופלא, תרנגול כפרות, נלקח לקיבוץ, הולך לעבוד בזבל. והוא אומר לדולק, שלקח אותו לזבל, אצלנו בבגדד, רק קורדים עבדו בזבל. ולכן, בארץ, אם מי שמכיר, אין מוזיאון עולי עיראק, יש בבל. ומה זה בבל? זה עיראקים בלי קורדים. ולכן הם פתאום חזרו, אלה חזרו לתלמוד הבבלי, אלה חזרו לפרשת נוח, פתאום צץ להם הבבל הזה, כדי שלא ישימו אותם באותו סל, עם הקורדים. עכשיו, באים הקורדים, באים השלוחים, על מי הם ידרכו? מי יכול להיות יותר למטה? תימנים, נכון? תימנים בכלל לא פגשו שום דבר. עכשיו, אני הצגתי את זה פה, ומישהי תימני אמרה לי, מה פתאום? זה, איך אתה אומר את זה לתימנים? זה, אבל העיקרון, הקריטריון הוא, כמה אתה, מה הקריטריון לטפס בסולם? כמה אתה אירופאי. ולכן, התימנים, מהבחינה הזאת, החשיפה שלהם בתרבות אירופה הייתה הכי מוגבלת. שאתם מכירים את שהגרוזינים באו לארץ, המרוקאים הולכים לקונצרטים, או שתי אתיופים הולכים ברחוב, רואים תימנים, אומרים, יו, איזה שוודית. כל הסיפורים האלה הם סיפורים של אותה היררכיה, שבאים להגיד בעצם, כל אחד מסתכל על מישהו אחר. שימו לב, זה לא אורי זוהר ואריק איינשטיין שאומר, זה עניין של תזמון. יש פה עניין של הקשר לתרבות המערב. אני לא אספיק להגיע בהרצאה הזאת, אני רק קשר לתרבות המערב, החל משנות ה-70 וה-80, מתעמם, אנחנו כבר לא חיים בעולם מודרני, אנחנו חיים בעולם פוסט-מודרני, שבו מישהו אומר, נכון, אני לא אירופאי, ואתם יודעים מה, אני גם לא רוצה להיות אירופאי, ואני גאה במה שאני. אבל אנחנו עדיין בהקמת המדינה, אנחנו נמצאים עדיין בתרבות המודרנית, ובתרבות המודרנית יש סולם מאוד ברור. אבל הסולם הזה הוא רק חצי מהתמונה, כי החצי השני של התמונה הוא... נדלג פה על העניין הזה, החצי השני של התמונה הוא הלאומיות. והלאומיות אומרת, תשמעו, יש בינינו קתולים ופרוטסטנטים, יש בינינו צפונים ודרומים, יש בינינו בורגנים וסוציאליסטים, לא אכפת לנו. העיקר שכולנו גרמנים, העיקר שכולנו איטלקים, העיקר שכולנו צרפתים, העיקר שכולנו זימבבואים. כן, באיראקית זה לא כך הולך, אבל בגדול זה הרעיון של הלאומיות. אנחנו נאחד את כל השבטים שלנו. בדרך כלל בעולם שמחולק לאירופאים וילידים, אז כל תנועה לאומית שייכת או ללאומיות האירופאית,
או, לא יודע מה, הלאומיות של הקנייתים, היא לאומיות של הילידים שנאבקים נגד אירופה. אבל התנועה הלאומית היהודית היא קצת בבעיה, כי הסדר הלאומי אומר, כולנו ביחד, והסדר הקולוניאלי אומר, יש פה היררכיה, ואם הסדר הקולוניאלי עושה לנו בעצם סולם, אז הסדר הלאומי, אני אדלג פה על הרצל, שפונה ליהודי צפון אפריקה ואומר עם אחד, ואומר שהעבודה הכי חשובה זה אחדות, בעצם הסדר הלאומי אומר שכולנו לא על סולם, אלא כולנו בסירה אחת. וזה מה שחשוב. עכשיו, אני אגלה לכם סוד, בסופו של דבר יש סולם. כי לא מצליחים למחוק את זה, זה שם בתאים האפורים. אז מה עושים כשיש סולם באמצע סירה? מישהו פעם ניסה להעמיד סולם באמצע סירה? הסבירות הגבוהה ביותר שזה יתבע. זאת הסבירות הגבוהה ביותר. מה שעושים זה שמורידים את כולם מהסולם, מכניסים אותם לסיר על אש גבוהה ומבשלים אותם. לסיר הזה קוראים כור ההיתוך. וכור ההיתוך אמור להוציא ישראלי אולטימטיבי, אני לא אכנס לזה, דיברתי על זה לא מזמן ביום הפתוח של המחלקה שלנו, אבל בעצם זה הרעיון, הסדר הלאומי והסדר הקולוניאלי מתנגשים, ולכן יש חשיבות מאוד גדולה בשינוי הזה, בתפיסה הזאת. עכשיו שוב, בגדול, בגלל שעדיין יש סדר קולוניאלי, כור ההיתוך אומר, תשמעו, אנחנו ממש אוהבים אתכם מאוד. אבל במרק שאנחנו מכינים ביחד, את החילבה, תשאירו שם. לא, לא רוצים, לא אוהבים דם של חילבה, רק פפריקה הונגרית. בעצם התוצר של הישראלי, שוב, יש לו קצת, יודע, טוב, אתם יודעים מה, בואו נכניס את זה רבע סלסול, אבל לא יותר מדי שלא ישמעו, ונעשה טיפה ונגיד שאנחנו קצת ונשים, נגיד דחילק, אבל יותר מזה לא נדע אף מילה בערבית. אנחנו לא רוצים להגזים שיהיה באמת היתוך אמיתי. ואם בסולם הקולוניאלי הקריטריון היה כמה אתה אירופאי, אז בסדר הלאומי הקריטריון הוא כמה אתה יהודי. ובאמת ירון הזכיר, יהדות ארצות האסלאם מתרוקנת בקנה מידה עצום, חלק גדול לארץ ישראל, אחרים לאירופה, ומיד אחרי קום המדינה ישנה עלייה מאוד גדולה, עלייה של כ-700 אלף איש, לא יהודי סוריה, גם לא, כמעט ולא יהודי צפון אפריקה, באחוזים יחסית קטנים, יש כאן 7%, קוראים להם מרוקו, אבל בעצם זה כולל את טוניסיה ואלג'יריה גם כן, 7% מתוך יהדות שהיא הרבה יותר גדולה, מדובר על 45 אלף עולים מתוך 450 אלף יהודים שנמצאים שם באותה תקופה, אני כתבתי ספר למה יהודי צפון אפריקה לא הועלו באותה תקופה, ואני לא ארחיב על זה, אבל חשוב להבין מה זה אומר לעיניים של הישראלים שקולטים אותם. המספרים האלה, חשוב להבין, יש קשיים מאוד גדולים, ואחד הקשיים הכי גדולים שקורה עם העלייה לארץ זה איבוד הרוב האירופאי. עכשיו, למה זה כל כך מפחיד? אז קצת הלכתי מהר על מה, איך היהודים מחולקים בעולם. אבל עכשיו אני אשאל שאלה, מקווה שהיא לא תהיה רטורית, מה אחוז הלא אשכנזים בקרב יהדות העולם? הלא אשכנזים, אני לא אוהב את הביטוי מזרחים, ספרדים, 20%, 60%, 50%. אוקיי, ואז אומרים לי, לא, לפני השואה, אחרי השואה. אוקיי, אז אני אגיד לכם את הנתון של אחוז היהודים הלא אשכנזים לפני, בערב הקמת המדינה, כלומר אחרי השואה ולפני שכולם מהגרים לפה או עולים לפה. יהדות העולם ב-1948 מפוזרת בין היבשות בצורה הזאת. מדובר בפחות מ-10% מיהדות העולם. כלומר, בין 850 אלף למיליון מתוך 10 מיליון יהודים. אגב, לפני השואה אנחנו מדברים על 16 מיליון יהודים, כלומר שזה סביבות 7-6%, אוקיי? זה הרכב העם היהודי כשקמה מדינת היהודים. איך נראית הרכב העלייה למדינת היהודים מיד שהיא קמה? כך, חצי מהעולים הם מהפלח הקטן הזה שלא כל כך רצינו שהם יבואו, אבל אמרנו את זה בשקט כי הסדר הלאומי לא מרשה לנו להגיד שאנחנו לא רוצים אותם. וכולם באו. והאירופאים? אז חלק כלואים מאחורי מסך הברזל, חלק כלואים בסיר הבשר.
במערב אירופה ובארצות הברית. אז הם לא באים. ומי בא? אלה, בסדר, יהודים, אבל רק הם? וזה הולך ומחריף, כי בשנים שאני סוקר בספר שלי, אז אנחנו ניקח את ההשוואה הזאת, מי מגיע ב-1954-56? רק הצפון, האפריקנר, המרוקנר האלה, רק הם מגיעים. מה יהיה איתנו? עכשיו זה נשמע, אבל ככה הם מרגישים, מה יהיה איתנו? איך תראה המדינה אם זאת תהיה דמותה? ונוצרת כאן חרדה דמוגרפית, אני קורא לה חרדה דמוגרפית, אני בעקבות חוקר אחר, ירון צור, אני קורא לה חרדה דמוגרפית השנייה. מה הייתה החרדה הדמוגרפית הראשונה? נכון, שלא יהיה פה רוב יהודי, ולכן צריך להביא הרבה יהודים. עכשיו הבאנו הרבה יהודים, לא אלה שרצינו, לא התכוונו שזה היהודים שיהיו פה. כן התכוונו, אבל לאט לאט, לא כל כך מהר, צריך להשאיר קצת זמן לחינוך, איך נקלוט אותם. ואפשר לראות אנשים שאומרים, צביונו של היישוב ילך לעזאזל. אנשים שאומרים, יקום כאן עם לבנטיני, וזה אנשים חשובים, הם יושבים על ההגה. וגם אנשים פשוטים, רופא שגויס לשירות מילואים במעברה, מי שיגיד לי, אחלה מילואים, במעברה, למה צריך מילואים במעברה? כי אין אף רופא אחר, אלא אם כן מישהו שהצבא מכריח אותו לבוא למעברה. אז לכן, כדי שיהיה רופא במעברה, צריך לגייס אותו למילואים. והוא אומר, שוורצה, בלונדון יש גם כן חלאת, אבל מה האחוז שלה כלפי התושבים? האחוז שלנו כביר הוא סכנה, סכנת הצפה עם כל הכרוך, במחינת היגיינה, תרבות, היגיינה זה סמל של מערב, סמל של קדמה. מי שראה את הציטוט שהבאתי על האוסט-יודן, הרמה המוסרית, אם זה יישאר ככה, זה יהיה עוול היסטורי, ולא משימה היסטורית, לא איזה קיבוץ גלויות, אלא גלות מקובצת. ויש איש אחד מאוד חשוב, שממש יושב על ההגה, קוראים לו גיורא יוספטל, אגב, בכל שכונה ובכל עיר, יש שכונת יוספטל. מי גר בדרך כלל בשכונת יוספטל? עולים מצפון אפריקה. למה? כי יוספטל היה שר השיכון והוא נפטר באמצע הקדנציה, אז בכל מקום הקימו את השכונה של העולים על שמו. הבן אדם הזה לא סובל אותם. ואומר, הארץ היא בסכנה מסוימת, קיומה המוסרי בסכנה על ידי העלייה הזאת. אני לא מדבר על זה, כי אנחנו נדמה שלנו, המעברות 90% על תארת עדות המזרח, על החיים האפלים שלהם. אומרים שהחיים בארץ מקבלים אופי לבנטיני. לבנטיני זה כאילו מזרח שמנסה באופן קלוש לחכות המערב. ואני חי בפחד, הארץ מקבלת אופי שאיננו יכול למשוך בן אדם שאיננו מוכרח לעלות. אנו במשבר של הציונות. בגלל האופי שהארץ מקבלת, אם זה יימשך כך חלק המערבי, החופשי של עמנו פחות ופחות יבוא הנה, ואני מעיז לשאול, מתי נבנה? לפי הכוחות הבאים עכשיו לארץ. אי אפשר להמשיך בעלייה בקצב כזה, נחוץ איזה זמן לחינוך. אני מביא את זה כי הוא אומר, אל תביאו אותם. לא רוצה יותר מרוקאים. זה בהקשר של העלייה ממרוקו, שוב, זה נושא שעסקתי בו בהרחבה, וזה אמירות מאוד בולטות. עכשיו שוב, יש מי שמתווכח איתו, אגב, אחרי האמירה הזאת, אם התווכחת, כי הוא אומר שמה, ואני לא מדבר על האמריקאים שמפונקים, שהם לא יבואו ממילא. אז יש שם איזה חברת סוכנות אמריקאית, אומרת לי, לא, אתה אומר על האמריקאים מפונקים? איזה דבר זה? כל מה שהוא אמר עד עכשיו היה בסדר, הוא אמר על האמריקאים מפונקים, זה הקפיץ אותה. עכשיו, יש לנו גם כתבות בעיתונות, זאת כתבה, כל מי שעוסק בנושא הזה מכיר אותה מאוד, כתבה מאוד מפורסמת של אריה גלבלום, עיתונאי מאוד חשוב, שוב, זו כתבה שעוררה הרבה כעס, היא לא הייתה המיינסטרים. באיזשהו מקום, אריה גלבלום אמר את מה שהרבה אנשים חשבו, אבל לא העיזו להגיד, והוא כתב את זה שחור על גבי לבן, בארץ, במסגרת סדרת כתבות שנקרא חודש אם הייתה עולה חדש, והוא מתאר במיוחד את עולי צפון אפריקה, אומר לפנינו עם שהפרימיטיביות שלו היא שיא, דרגת השכלותם גוברת בבורות מוחלטת וחמור עוד יותר חוסר כישרונם לקלוט כל דבר רוחני, בניגוד לתימנים, לתימנים יש איזשהו נקודת זכות, למה יש להם נקודת זכות? כי הם כל כך רחוקים מתרבות המערב, שאין סיכוי שהם יחשבו לשנות את המיקום שלהם, אבל הצפון אפריקאים באים ואומרים, je suis français, אנחנו למדנו באליאנס, הם לא רוצים לשבת במקום שאנחנו שמים אותם, הם מתמרדים. והוא אומר שם במאמר, החיילים הצפון אפריקאים, אתם מגייסים חיילים צפון אפריקאים במלחמת העצמאות, אנשים שמתנדבים. עכשיו, בצהל יש מדיניות מאוד ברורה, יש אגף של מתנדבים דוברי צרפתית. אם הם באים מצרפת, הם נחשבים מחל, מתנדבי חוץ לארץ. יכולים לעזוב את הארץ, יש להם תנאים אחרים. אם הם באים מצפון אפריקה, הם גחל, גיוס חוץ לארץ. זהו, הם עולים לכל דבר. עכשיו, רבע, יש להם בצפון אפריקה מעמד בינוני, שמהרבה מאוד בחינות הוא גם יכול, אף אחד לא סופר אותם. זה, אתם, והם מאיימים מאוד, ואלה האנשים שגלבלום פוגש,
במחנה עלייה, והוא כותב כתבה מאוד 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 קשה, שיוצאים נגדה, היא לא המיינסטרים, אבל בהחלט מבטאת משהו. עכשיו, זה חצי התמונה, כי החצי השני של התמונה, זה אנשים קצת יותר חשובים מיגל בלום, למשל בן גוריון. עכשיו, בן גוריון אפשר לראות באותו משפט את הסדר הלאומי והסדר הקולוניאלי ביחד. תראו את הפסקה הבאה מתוך מאמר חשוב שלו, נקרא נצח ישראל, זה התחיל כהרצאה לקציני צה"ל, אחרי זה זה הופיע בשנתון המדינה, והוא אומר, אין דבר כזה היררכיה, אין כל שבט, אם נציין בשם זה מרכז יהודי גיאוגרפי מסוים, נופל מחברו או עולה עליו. ביכולתו התרבותית, בתכונותיו הסביבתית, זה לא משהו עמוק, זה לא משהו גזעי, זה משהו, היום היינו קוראים לו, פיגור סביבתי. במאות השנים האחרונות שקעו ארצות הקדם בבערות, בדלות ובעבדות, ופיגרו לאין ארוך מאחורי התקדמותם המהירה של עמי אירופה. וכן מצב הגויים, כן מצב היהודים, הסדר הקולוניאלי, קרא את ההרצאה שלי. נסתלקה השכינה מעדת יהודי המזרח. יהודי סוריה חשבו שיש עליהם שכינה כי הם ארץ ישראל. בן גוריון אומר להם, אין עליכם שכינה, נסתלקה השכינה. והשפעתם בעם היהודי פחתה או חדלה לגמרי. במאות השנים האחרונות עמדה יהדות אירופה בראש העם, גם מבחינת הכמות וגם מבחינת האיכות. עכשיו פה הוא קצת הופך את הסדר הקולוניאלי, הוא אומר, יהדות מזרח אירופה, מה, איפה הוא ישים את עצמו? למטה? פלונסק בכל זאת. אבל יש פה באותו משפט, באותו מאמר, את שני הדברים. אפשר לראות עוד התבטאות מאוד חריפה. בתימן יש מחנה עולים, המצב שם קשה, שולחים את מנכ״ל משרד הבריאות, יוסף מאיר, על שמו בית חולים מאיר, והוא בודק את מצב העולים, והוא חוזר עם תיאורים גזעניים נורא. אגב, הוא גם, יש לו תיאוריות שמדברות, שמאוד קרובות להשבחת הגדר, כלומר, איך משביחים את האוכלוסייה בזאת כל מיני טיפולים וכו'. והוא אומר, אני רואה אותם, דומה תמונה לעדר כבשים שמביאים מהשדה לפנות ערב, מתנוענעים לאיתם אחד אחרי השני עד שמגיעים לדיר, שכחה אפלה שם מתוספים, כל הבעת שמחה בפניהם, כל סימן של התרגשות, כל סימן של הרגשת הצלם. היהודים יוצאים מתימן ההררית והולכים לעדן, שהיא עיר בשליטה בריטית, שמשם יכולים לצאת לארץ ישראל. הוא אומר, הבעת פנים בהמית, אין, המון ריחוק הוא רואה, הוא לא מרגיש שום סולידריות עם האנשים האלה. בהמשך הוא אומר, הוא רואה המון תמותה, יש הרבה ילדים שמתים, גם בגלל התלאות המסע וגם בגלל מראש המצב הבריאותי שלהם די רעוע. הוא אומר, המוות ביניהם איזה דבר טבעי הוא שכיח, זה כאילו עם מבטא יקי זה נשמע הכי נורא, זה, הם בכלל לא מתייחסים אל הילדים שלהם כמו שאנחנו מתייחסים אליהם. ועד כאן זה נשמע נורא. מה המסקנה שלו מהניתוח הזה? שצריך להביא אותם כמה שיותר מהר לארץ ולטפל בהם ולרפא אותם. שזה, אם היינו מדברים רק בשפה של הסדר הקולוניאלי, לא הייתם צריכים להבין את השפה, את המסקנה הזאת. המסקנה הזאת היא בדיוק הפוכה. המסקנה הזאת היא נובעת מזה שכמה שהסדר הקולוניאלי טבוע עמוק בחשיבה, הסדר הלאומי נמצא שם, ובמדיניות בפועל, בהרבה מקרים, לא תמיד, אני מדבר על מדיניות עלייה כלפי צפון אפריקה, ומדיניות עלייה סלקטיבית, אז שמה מסננים אותם, והסדר הקולוניאלי גובר לפעמים על הסדר הלאומי, אבל בכל מה שקשור ליהודי תימן, בכל מה שקשור ליהודי עיראק, בכל מה שקשור ליהודי סוריה, מבטלים את העליונות הקולוניאלית, הם שלנו, אנחנו חייבים להביא אותם, ולא משנה מה המצב, ולא משנה כמה זה עולה לנו. ואני אסכם, כי באמת היו פה מתקופת המקרא, בית שני, המאה ה-19, המאה ה-20, אני חייב להגיע לימינו. יהודי אתיופיה, הקבוצה הכי מופלט, שהכי מתנסים עליה בארץ, שמוצאים אותם מבתי הספר באזור פה ומכניסים אותם רק לבתי ספר מסוימים, אבל זאת אומרת, הקבוצה שמדינת ישראל עשתה את המבצע ההירואי ביותר, שאני לא חושב שיש בתולדות האנושות תופעה שבה מדינה שולחת את כוחות הביון וכוחות הצבא, כדי לקחת אנשים שהם לא אזרחים שלה. זה לא פינוי האזרחים האמריקאים מווייטנאם, הם לא אזרחים של מדינת ישראל בזמן מבצע שלמה. שולחים יחידות כדי לעשות רכבת אווירית של 14,000 איש בסוף שבוע אחד, זאת סולידריות. כשמגיעים לפה, כבר באה אליהם כל הגזענות. ובעצם, אם אני אסכם את הדברים, אני אגיד, המציאות מורכבת. צריך להסתכל עליה כמו שרואים סרט תלת מימד, במשקפיים כחולות ומשקפיים אדומות. בעין אחת שרואה את הסדר הקולוניאלי, שלא נעלם, לצערי, ובעין אחת שרואה למרות זאת את הסדר הלאומי, ורואה שהמציאות מורכבת מהמימד הזה. תודה רבה לכם על ההקשבה.